מכובדיי כולם, ובראשם אחיי ואחיותיי, בנות ובני משפחת השכול. ביום הקשה הזה, אני וכל אזרחי ישראל ניצבים לצדכם באחווה עמוקה. כאבכם, כאבנו. יגונכם, יגוננו. ואני יודע, זהו יגון כפול ומכופל, כיוון שנלווית אליו הזעקה, אייכה. אייכה. היכן הם יקירנו? היכן הם שמסרו את נפשם על הגנת המולדת ביבשה, באוויר ובים? כל קבר חדש שנחצב בהר הזה, או בכל בית עלמין צבאי אחר, פירושו משפחה שחרב עליה עולמה. כל קבר חדש הוא פצע בלב העם. אבל יש גם מקרים יוצא דופן. כשאנו מוצאים חלל שבמשך שנים לא ידענו מקום קבורתו, וכשאנו מביאים אותו לקבר ישראל, אנו סוגרים מעגל. הכאב עודנו קיים, האובדן עדיין מייסר, אבל היכולת לאפשר מנוחה אחרונה לנופל בחיק אדמתנו היא הקלה שמסירה את נטל התעלומה ואת נטל אי-הוודאות. גם אני, כמו נשיא המדינה, התרגשתי ששמעתי על איתור וזיהוי של ליפקה שחר, שפר, סליחה, על הבאתה לקבורה בת יד מרדכי. התרגשתי מאוד שמבצע יקיר הים מסתיים בהצלחה. מדובר במציאת שרידי גופתו של טייס חיל האוויר יקיר נווה, זיכרונו לברכה, שנספה בתאונת אימונים מעל הכנרת ב-1962. אנחנו לא ויתרנו. ובמאמץ גדול מאוד אותרו שרידיו בתוך מימי האגם. שנים של חיפושים קדחתניים נשאו פרי. פרחי טייס צעירים שמוכשרים כטייסים מתחנכים על המורשת של השליחות של יקיר, וחלקם ניצבו יחד עם בני משפחתו סביב קברו הטרי בהלוויה צבאית והצדיעו לו בגאווה. איננו מוותרים אף פעם. גם אם המשימה הקדושה הזאת לוקחת עשרות שנים, 70 שנים, ערך הרעות מחייב אותנו להמשיך לפעול בלא לאות לטובת אחינו ואחיותינו לנשק, יהודים, דרוזים, נוצרים, מוסלמים, בדואים וצ'רקסים. על הערך היסודי הזה אני וחבריי לנשק בסיירת מטכ"ל התחנכנו למן היום הראשון שלנו בצה"ל. לא משאירים חיילים מאחור. חוויתי זאת פעמים רבות במבצעים נועזים, בתוך גבולות ישראל ומעבר לגבולותינו. אחד מחבריי הקרובים, חיים בן יונה, זיכרונו לברכה, בן קיבוץ יחיעם, נהרג במבצע שקיימנו במלחמת ההתשה. תוך כדי חציית תעלת סואץ נפתחה עלינו אש עזה מן הצד הביצרי. חיים, שהיה בסירה הראשונה, נורה למוות ונפל למימי התעלה. חיפשנו אותו כל אותו הלילה, ובלילה שלאחריו, אך לשווא. רק כעבור למעלה משבוע החזירו המצרים את גופתו לישראל, ואני זוכר את זה כאחד השבועות הארוכים בחיי.
הרגשתי בתוכי את עומק המחויבות להשיב את חיים הביתה. וכשהוא הוחזר הביתה, והותמן באדמת הגליל, אמו שלומית, ניצולת שואה, אמרה, למרות הכאב הנורא, אין בליבי מרירות, כי חיים בני נפל במדי צבא הגנה לישראל, כלוחם זקוף קומה שמגן על ארצו. משפחות יקרות, יש לנו מחויבות אינסופית להשבת הבנים, בכל מקרה שבו קיים הסיכוי לכך. אינני אומר זאת מן השפה אל החוץ. זוהי חובה מוסרית שטבועה בי, באנשי מערכת הביטחון, במפקדים ובחיילים של צה"ל, בעם שלנו. אנו מפקידים על הנושא גורמים מקצועיים, חדורי שליחות. אנו מקצים לנושא משאבים רבים מאוד. אנו מסתייעים במדינות זרות ובממשלות אחרות ממש בימים אלה. אנשינו מלקטים בעבודת נמלים כל פיסת מידע על חללי מערכות ישראל שמקום קבורתם לא נודע. ברשימה הזו אני כולל את כל לוחמינו ממלחמת העצמאות ועד היום, מאלי כהן, שישבנו את שעונו לאחרונה, מאלי כהן ועד נדרי סולטן יעקב, זכריה באומל, יהודה כץ וצבי פלדמן, מרון ארד ועד אורון שאול והדר גולדין, שנפלו במבצע צוק איתן. נמשיך ולא נרפה מן הפעילות בתחומים הללו, שהשתיקה יפה לה. מכובדיי, לפני 102 שנים נפל בחולות סיני אבשלום פיינברג, מגיבורי ארגון נילי. כעבור 50 שנה נמצאו עצמותיו מתחת לעץ דקל שצמח מגליני התמרים שהיו בכיסו. הגלינים נבטו, הדקל התנשא מעלה. אבשלום עצמו כתב ב-1907, עשור לפני מותו, ובבוא היום ולא יהיה עוד, וגופי עפר ואפר, אז תעלוץ נשמתי. כבר אתה רואה אני, מי ומה נהיה אז. אלו מילים נשגבות. איננו רואות את המציאות, אבשלום, שחזית ברוחך. מדינת ישראל חופשית, גאה, חזקה בארץ ישראל. דקל אבשלום מסמל את תרומתם הכבירה של הנופלים למען תקומת ישראל. עץ החיים של עמנו יונק מלשת גופם, מנשמתם הגדולה, ובליבנו שמור להם מקום של בני אלמוות. יהי זכרם ברוך לעד. זר ממשלת ישראל, את הזר הניח כבוד ראש הממשלה ושר הביטחון, מר בנימין נתניהו.